היי, זו יעל מבית ריטי דקס. הכירו את גרנדה מסדרת פרפקט. גרנדה מיוצרת בדגש על איכות וסטנדרט בטעם אמריקאי מוקפד. לגרנדה שתי מערכות מילוי משוכללות, מערכת קפיצים ומערכת קפיצים מבודדים, בהם כל קפיץ מבודד בכדי להתאים נוחות מרבית לגוף שלכם. וכל זה עטוף בשכבת פינוק רכה ומחבקת שלא תרצו לקום מהספה. מערכת המילוי של גרנדה יוצאת דופן בהשוואה למערכות הישיבה והמזרונים היקרים ביותר בעולם. Value for money. את גרנדה תוכלו לעצב על פי בחירתכם ולבחור ממגוון סוגי צבעים ובדים שונים. ניתן להזמין מערכת ישיבה בהרכב שונה, דו, רש, חץ, תלת מושבי ואף בהרכב קולנוע ביתי. אין לי ספק שגרנדה היא הבחירה הנכונה ביותר עבורכם.